אני חושב הסוגיה הכי רגישה במפגש בין תורה ומדע או בין אוכלוסייה חרדית עם תכנים מדעיים, במיוחד אני חושב במדעטק, זה הסוגיה שפוגשים אותה. זה לא, כמו שעוד תראו בהרצאה, אני לא חושב שזה צריך להיות כל כך רגיש, כמו שמכל מיני סיבות זה הפך להיות רגיש, אבל כרגע זה, שוב, זה סוגיה שככה עושה כאבי בטן לשני הצדדים כשהם נפגשים. אנחנו הולכים לדבר על זה. אז תהיו מוכנים שזה, אני הולך להגיד גם דברים שלא יהיו, אולי לא יעברו כל כך חלק, אבל במיוחד בשביל זה, אני בכוונה, המצגת היא לא ארוכה, יש זמן לשאלות. מציק לכם, אני אומר דברים מעצבנים או לא מובנים, בהחלט תעצרו אותי, תגידו, בשביל זה אני פה. אני לא באתי רק לדבר וללכת. ועוד דבר שגם אותו אני רוצה להקדים, אני הולך להכניס פה מושג מפנימיות התורה, מה שנקרא קבלה. קבלה זה מושג שככה שומעים עליו כל מיני דברים, והוא קצת מאיים אולי, הוא קצת נשמע מוזר. אנחנו הולכים קצת להסביר אותו. אני ממש מסביר על קצה המזלג. אז הגיוני שזה לא לגמרי ברור, אבל אתם מוזמנים לשאול. מה שאני אצליח להסביר, אני אצליח. מה שלא, אז אני מקווה שמה שאני רוצה להגיד יהיה ברור, גם אם זה לא לגמרי מובן. יאללה, בואו נתחיל. אז חני סבירסקי בחרה לנו את השקופית הזאת, בכלל תודה על העיצוב של המצגת. בין כמה העולם? אתם חודש אלול, לפי המסורת היהודית, העולם נברא בראש השנה, או כמה ימים לפני ראש השנה. אז לפי המסורת היהודית אנחנו הולכים לחגוג 5,786 שנים בראש השנה הקרב. לפי המדע, על כמה אנחנו מדברים? 4.5 מיליארד. יש דעות אחרות? אז שאלה אם מדברים על העולם, על כדור הארץ או על היקום. בדרך כלל כשמדברים על היקום, מדברים לא על 4.5 מיליארד, אלא על 13, 13.7, 13.8, 15, איפשהו שם. זה הסדר גודל. וכמו שאמרתי, זה הדבר ששוב, קבוצות חרדיות, וגם לפני שנה פגשנו פה אנשי חינוך חרדים, הדברים האלה שהם רואים פה בשלטים, שהעולם הוא בין כך וכך מיליארדי שנים, זה מקפיץ אותם. הרבה יותר מדברים אחרים. מה שאנחנו רוצים להציע, מה שאני רוצה שנעשה, בואו נראה את השקופית הבאה. מה שאני רוצה שנעשה זה קודם כל, נסביר רגע איך זה נולד. למה המדע חושב מה שהוא חושב, ולמה אנשים מאמינים חושבים מה שהם חושבים, מאיפה זה צמח שתי התפיסות האלה. אחרי זה נראה שתי גישות כלליות, שני כיוונים, איך מסתדרים עם זה. מה עונים? מה עונים לילד ששואל, למבוגר ששואל, מה חושבים? יש שתי גישות בתוך הוגים מאמינים. הוגים מאמינים מתחלקים לשתי כיווני חשיבה, איך אנחנו מסתדרים עם השאלה הזאת. ואנחנו רוצים להציע פתרון שלישי, שהוא פתרון משלב. שאני רוצה להרוויח משני העולמות, לא לוותר על אף אחד. שוב, זה יהיה טיפה מורכב, אז יש לנו, בשביל זה אנחנו נשתמש במודל קבלי, במבנה מפנימיות התורה, שנקרא מבנה ארבעת העולמות. נסביר איזה שתי הקדמות קצרות וחשובות לרעיון שאנחנו רוצים להציע, ונציע את הרעיון שלנו, ובסוף נסביר מה הרווחנו. מה הרווחנו מה בגישה שלנו, לעניות דעתנו, עוזר לנו ונותן לנו רווח משני העולמות. טוב. אז דבר ראשון, התפיסה המדעית. מאיפה היא נולדת? מדענים מסתכלים על אסטרופיזיקה, על התרחקות הגלקסיות, על כוח המשיכה, עולה ויורד, המפץ הגדול, התפשטות היקום שעדיין קורית, ולפי זה הם עושים את אותו חשבון אחורה, אומרים לפי הנתונים שיש לי עכשיו,
אני הולך עם זה אחורה כמה זמן זה היה צריך לקחת, בהנחה שהכל התחיל במפץ הגדול. במפץ הגדול הכל היה נקודה אחת קטנה, ומהמפץ הגדול הכל שוב היה שם פיצוץ וזה התחיל להתפשט. אז אני, כדי לדעת מתי היה המפץ הגדול, אני לוקח את הנתונים העומדים בפניי, מה שאני רואה, את הקצב של ההתפתחות שאני רואה, אני הולך איתו אחורה ומחשב כמה זמן לקח לזה להגיע לאיפה שזה היום. חוץ מזה, כשאנחנו מדברים על כדור הארץ במיוחד, אנחנו מדברים על פירוק של פחמן 14, על אבולוציה גם. אבולוציה היא לא בדיוק גיל היקום, זה גיל החיים, הוא הרבה יותר מאוחר, אבל גם זה משחק כאן תפקיד, וכל מיני נתונים אחרים שאומרים לנו שכדור הארץ הוא בין, כמו שיריב אמר, בין 4 ומשהו מיליארד שנים, והיקום בכלל הוא בין, שהוא 13.7, 8, סביבות ה-15, נגיד את זה מאוד מאוד כללי. הערה חשובה. אני לא יודע אם שמתם לב פעם, או אם ידעתם, שזה שהמדע מדבר על יקום בין כך וכך מיליארדי שנים, זה התפתחות מאוד חדשה יחסית. במשך כמה אלפי שנים, מאז אריסטו ביוון העתיקה, אנשי המדע ושוחרי המדע והתרבות המערבית הלכה הרבה עם זה שהעולם הוא קדמון. העולם לא נברא מעולם. וממילא הוויכוח בין אנשים מאמינים שדיברו על עולם שנברא לפני כך וכך אלפי שנים, לבין אנשי המדע שדיברו על עולם קדמון שתמיד היה ויכוח הרבה יותר חריף. ובמובן הזה, דווקא במדע חל כאן שינוי שקרב אותו אל התפיסה המאמינה. אז שוב, עדיין יש כאן פער של כמה מיליארדי שנים, וזה פער לא מבוטל, אבל חל כאן שינוי מאוד משמעותי, ודווקא הוא, שוב, כמו שאני אומר, הוא בא דווקא מהצד המדעי, והוא לא, הוא די טרי. שוב, אנחנו מדברים על סביבות ה-70 שנה מהיום, עד שהתיאוריית המפץ הגדול התבססה ונקנתה בקונצנזוס המדעי, עד אז אנשים חשבו שהעולם תמיד היה. אז זה התפיסה המדעית. מאיפה צומחת התפיסה התורנית? קודם כל, מהתנ"ך. אני פותח את התנ"ך. הפרק הראשון בתנ"ך, בראשית, פרק א', מספר לי על בריאת העולם, שכמה זמן היא לקחה? 6 ימים. ביום הראשון נברא האור, ביום השני נברא הרקיע, השמיים, ביום השלישי התגלתה היבשה ונברא הצומח, ביום הרביעי נתלו המאורות, השמש והירח, ביום החמישי הציפורים והדגים, ביום השישי החיות והאדם. תוך 6 ימים. הסיפור הזה קרה תוך 6 ימים בלבד. זה קריאה פשוטה. מהיום השישי, יצירת בריאת אדם הראשון, והתורה שממשיכה, המקרא ממשיך, לספר לנו כמה שנים אדם הראשון חי, וכמה שנים הבן שלו, וכמה שנים הבן שלו, וכמה שנים הבן שלו, עד שמגיעים לנוח והמבול, ואז עוד 10 דורות מגיעים לאברהם אבינו, ויש לנו תיעוד די מדויק בתנ"ך, שממש השנים ספורות, אלפי שנים קדימה, ומתום התנ"ך עד אלינו, בסדר, אז יש אולי כמה דיונים בין ההיסטוריונים, איך בדיוק לתארך, אבל ברור שמדובר על כמה אלפי שנים ידועים, כי אני מדבר מתחילת האנושות, והאנושות זה ספור. חיזוק מדעי לתפיסה התנ"כית, זה העובדה שלפי המדע, הכתב הוא באמת בין אלפי שנים בודדים, אלפים בודדים. אלפי שנים בודדים, זה אומר שהאנושות באמת קיימת כמה אלפים, זה ברור. בעצם כל הוויכוח זה מה היה לפני האנושות שאנחנו מכירים. שוב, המדע מספר שהיו האדם הניאנדרטלי, ולפני כן היה עוד הומו הביליס והומו ארקטוס, היה שם עוד סוגים של בני אנוש מסוימים, ולפני כן היה, מספר סיפור ארוך מאוד, לפי המקרא, היו פה 6 ימים. זה הכל. אז מי שהולך עם המקרא, ומבין אותו בפשטות,
אומר העולם, הוא באמת 6 ימים לפני בריאת האנושות נברא העולם, אז כל העולם הוא בין כמעט 6,000 שנה. מי שהולך עם המדע אומר, מה פתאום, האנושות שאנחנו מכירים היא בת 6,000 שנה, לפני כן יש לנו עוד כמה מיליארדים, לא מעטים. מה עושים? אז כאן שוב, ההוגים הדתיים במאות האחרונות נחלקים לשני זרמים. זרם אחד שהוא גישה מודרן אורתודוקסית, יש לנו פה נמנה כמה, אולי מהמפורסמים שבהם זה הרב קוק, שהיה הרב הראשי הראשון, עוד לפני קום המדינה, הרב סולובייצ'יק, שהיה אולי המנהיג של המודרן אורתודוקס באמריקה, הרב יונתן זקס, שהיה הרב של אנגליה, נפטר ממש לפני שנים ספורות, פרופסור שהיה לייבוביץ', כל אלה ועוד רבים, גם לפניהם וגם אחריהם, כמה שאפשר להגיד אחריהם, כן, אנחנו בזמננו, הם מציעים כמה תשובות שכולם, כמו שאמרתי, הולכים עם הקו הזה. אומרים, המדע משהו, אני הולך עם המדע, אני מקבל את המדע, ואת סיפור הבריאה אני צריך להבין בצורה אחרת. שוב, אני אומר את זה מאוד בקיצור, יש להם הרבה סימוכין, יש כל מיני מקורות שתומכים בזה, או לפחות אפשר לפרש אותם באופן שתומך בזה, והם אומרים, המדע מספר לי את המציאות, והתורה אומרת לי, את התורה אני יכול לפרש בכמה צורות. אני יכול להגיד שכל יום, בסיפור הבריאה, כל יום הוא לא יום של 24 שעות, הוא תקופה. כמה זמן התקופה הזאת? יכול להיות מיליוני שנים, יכול להיות מיליארדי שנים. יכול להיות. אני יכול למתוח את זה. הרי לא היה שם בן אדם עם שעון שעמד ומדד. אז מי אמר שזה יום כמו שאני תופס יום? כמו שהזכרנו קודם, בששת ימי בראשית, אז השמש והירח נתלו בשמיים, לפי המקרא, הם נתלו בשמיים ביום הרביעי. אז ביום הראשון לא היה יום של זריחת השמש ושקיעת השמש, ובלילה הירח היה כמו שאנחנו מכירים. זה לא היה. אז ממילא זה לא היה יום כמו שאנחנו מכירים אותו, ואולי זה גם לא היה יום במשך הזמן שאנחנו מכירים אותו. יש לנו רשות למתוח את זה, להגמיש את זה, לפרש את זה בצורה אחרת. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אולי, מה שהמקרא מספר לי זה על ההתפתחות של האדם המודרני. מה היה לפני כן? אני לא בדיוק יודע. התורה לא בהכרח מספרת לי את הבריאה מאין לי יש. את רגע המפץ הגדול. אולי היא מתחילה באיזושהי נקודה בהיסטוריה שמעניינת אותי כאדם, כאנושות מודרנית, הומו ספיאנס. מה שמעניין אותנו זה מה שהתורה מספרת לנו. אבל היא לא מתחילה מרגע ההתחלה. זה גם אפשרות ששוב אפשר לפרש ככה את התורה. אפשרות שלישית, אולי עוד יותר קיצונית, אומרת, התורה בכלל לא באה לספר לי את המציאות. מי שבא לספר את המציאות זה המדע. הוא מתעסק עם המציאות, הוא מכיר את המציאות, הוא בוחן את המציאות בכלים שבהם צריך לבחון את המציאות. התורה באה ללמד מוסר לאדם, לדבר על הרוח האנושית, והיא אומרת דברים שנוגעים אל האדם, ולכן היא מדברת באופן כזה, ויש לה סיבות למה היא רצתה לספר לי סיפור בריאה שהוא בן 6 ימים, ולא את המציאות כפי שהיא, אבל היא בכלל לא מדברת את המציאות כפי שהיא. שוב, זה גישה קיצונית, אבל היא קיימת, ויש לא מעט אנשים מאמינים היום שאוחזים בגישה הזאת. רצית לשאול משהו? אלכס? חשבתי. אז זוהי גישה אחת. וזו גישה, שוב, שהיא יותר מודרנית, היא אומרת, את התורה אני יכול לפרש ולהגמיש, את המדע אני מקבל, כמו שהוא. הגישה ההפוכה אומרת, הפוך. את התורה אני רוצה לקבל כפי שהיא, והמדע הוא לא מוכרח. אפשר להגמיש גם את המדע. קודם כל, אני פה הבאתי רק דמות אחת, גם כי אהובה אליי אישית, וגם כי אני חושב שהרבי מלובביץ' ניסח את זה בצורה גם מצד אחד חריפה, ומצד שני הוא דיבר מאוד בשפה מדעית. הוא בעצמו למד באוניברסיטאות, והוא
הכיר את המדע היטב, והוא ככה נתן תשובות מהפילוסופיה של המדע מבפנים, כמו שאומרים. אבל כמובן שיש עוד הרבה שסוברים ככה, שוב, במיוחד בחברה החרדית. הטענה אולי העיקרית של הרבי אמר, המדע, יש הנחת יסוד למדע, והיא הנחת יסוד ראויה, ויש לה מקום, והמדע צריך לעבוד לפי הנחת היסוד הזאת, והיא הנחת אחידות הטבע, או מה שנקרא עיקרון האחידות. מה זה אומר? זה אומר שאני, כדי לחקור את העולם, אני חייב להניח שחוקי הטבע שאני רואה, שאני חוקר, הם קיימים בכל מקום ובכל זמן ולכל אחד בצורה שווה. אם אני לא אניח את זה, ואני גיליתי היום שכוח המשיכה יש לו נוסחה מסוימת, יכול להיות שמחר בבוקר הנוסחה שלו תשתנה. מי אמר? אני לא יכול לדעת. זה שאני יכול לתת נוסחה מדויקת לכוח המשיכה, ולבנות מכשירים לפיה ולחשב חשבונות לפיה, מה יהיה? זה בגלל שאני מניח שהטבע הוא אחיד בכל מקום ובכל זמן, בהווה, בעבר ובעתיד. וזה נכון אצלנו, וזה נכון על הירח, וזה נכון בכל כוכב לכת אחר. אז שוב, אז הגודל שלו משתנה, אז כוח המשיכה משתנה, בסדר, זה עדיין עונה לחוקי הטבע שאנחנו מכירים, שאנחנו יכולים לחקור. וזו הנחה, שוב, אי אפשר ללכת צעד אחד במדע בלי ההנחה הזאת. אבל זו הנחה, זה לא מוכח. האם אני בהחלט יודע שלפני, אני אגיד הרבי מלובביץ', לפני 6,000 שנה, חוקי הטבע היו כמו שאני מכיר אותם? זה הנחה. אין לי הוכחה לזה. אף אחד לא היה שם, אף אחד לא בדק את זה, אין לי שום דרך לדעת. אני מניח שככה זה היה. יתרה מזו, גם המדענים יודו שקצב התרחקות הגלקסיות, והפירוק של פחמן 14, וכל מיני נתונים כאלה ואחרים, הם מאוד מאוד מושפעים מנתוני הסביבה, ונתוני הסביבה בהחלט היו שונים. המצב לא היה כמו שאנחנו מכירים אותו. מהרבה סיבות, הטמפרטורה, הלחות, הרדיואקטיביות, כוח המשיכה, הרבה דברים, גם מבחינה מדעית, תיאורה, הרבה דברים נראו אחרת, וממילא הקצב של הדברים יכל להיות מאוד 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 שונה. ואני יכול להאמין שאז דברים התרחשו מאוד מהר, ועם הזמן זה נהיה יותר איטי. אני לא מערער את המדע בזה שאני אומר את זה. בפינה אחת של המדע, אני יוצא מעיקרון אחידות הטבע. אני אומר, לא, בבריאת העולם לא היה את אחידות הטבע כמו שאנחנו רגילים. הטבע התנהל אחרת בימיו הראשונים. אוקיי? שוב, אני עובד עם המדע, אני מכבד את המדע, אני מקבל את המדע בתחומים, כמעט כל התחומים. בתחום הזה של גיל העולם, אני מרשה לעצמי להגיד, פה אחידות הטבע לא פעלה. יותר מזה, יש לי סיבה לחשוב ככה. כי אם אני מאמין בתורה, אז אני בהכרח, התורה אומרת לי שלא היה את אחידות הטבע. היא מספרת לי שהכל התחיל יש מאין, שהכל קרה בהתערבות של הבורא. זה לא היה טבע כמו שאנחנו מכירים אותו. אז בפירוש אומרים לי, הטבע לא פעל כמו שאתה מכיר. אוקיי? ואני מקבל את זה. אני יכול לקבל את זה, בלי שהרערתי את המדע, אלא את הנחת המוצא שלו. מה זה הרערתי אותה? החרגתי. אמרתי, יש לי פה קטע בהיסטוריה, שבו עיקרון האחידות לא פעל. והסעיף השלישי, שהוא ככה אולי נשמע מוזר, אמר הרבי מלובביץ', יכול להיות שהעולם נברא עם מאובנים, עם שכבות גיאולוגיות, עם כל מיני נתונים שבעיניי ברור שהם מלמדים על היסטוריה שהייתה, אבל לא, היא לא הייתה. זה פשוט נברא as is. שוב, ככה אמר הרבי מלובביץ', שאם לא צעקתם עליי, אז משהו פה מוזר. הרבי מלובביץ' היה פיזיקאי שהוא הניח והזניח? אני לא יודע אם פיזיקאי ולא כימי, אני חושב שהוא למד הנדסה.
גם בברלין וגם בפריז. מסע כימי, לא משהו כזה. מסע כימי? לא יודע. לא יודע מה בדיוק. טוב, ברור לך שהשלישי הוא לא רציני. זה בדיוק להגיד להניח ולהזניח דברים. גם הראשון שהעיקרון האחידות, אז יודעים שנגיד התפשטות האלקטרון וגם חוקים שעומדים אחרת קוונטית ופיזיקה. לא, מה את רוצה להגיד? למדע בקטן, יש חוקים אחרים. יש חוקים אחרים, אבל החוקים שאני מוצא... זה שעולם מתפשט, יגיד לך מדען. מה זה? כן, אבל שוב, מה שמדען יגיד לך, הוא יגיד לך, אוקיי, בקוונטים, במאוד מאוד קטן, יש חוקים אחרים, אבל החוקים האחרים האלה, הם פועלים תמיד. אז זה נכון שהחוקים של הקוונטים, בגלל שזה קטן, אז הם פועלים אחרת מהחוקים של המקרו. אוקיי, בסדר. אבל החוקים הם חוקים. אני צריך לגלות את החוקים, ואני יכול לעבוד עם החוקים ולעשות טכנולוגיה על סמך החוקים, והם תמיד יעבדו. זה שזה חוקים אחרים, בסדר. אבל אותם חוקים ינהגו תמיד כל חוק לפי מה שמתאים לו. כן. מה זה? שנייה. לא מסכימה? לא, שנייה, רק אני... אני מסכים. אני מסכים, אבל מה שאת אומרת רק מחזק את הטענה. כן. את אומרת, אפילו אחידות הטבע שאנחנו רואים, יש לה יוצא דופן, או יש לה סתירו. כן, היא לא כל כך פשוטה. באופן חד פעמי, זה לא יקרה הרבה, אני אסכים איתך. כי האחידות זה הנחה שהמדע מתבסס עליה, אבל זה הנחה בלבד. כן. וזה נכון. רגע, אנחנו... מהירות האור היא מהירות סופית, זה הנחה. והמדע, וזה, בעניין הזה, את יכולה לקבל את ההנחה הזאת, או את ההנחה שהעולם נברא בשישה ימים, זה תיקו. אתה יודע שזה לא חד משמעי, זה הנחה. זה הנחה, זהו, זה לא חד משמעי לכל הכיוונים. כן. רגע, תנו, נשמע אותה. רגע, יגיד לך המדען שחוק הטבע שפועל תמיד הוא לא חוק הטבע של הולכים קדימה, אלא חוק הטבע של מוטציות בבריאה טבעית, וזה כן עובד תמיד. פיזיקה, או שאתה הולך בכיוון אחד, אם אתה הולך אחורה, אז זה כבר לא אחיד. אבל אי אפשר ללכת אחורה. הכחדה, תקופות של הכחדה, בטח שאתה הולך, אתה יצור מסוים מתקדם, פתאום הוא נעלם. אבל הוא נעלם כי התנאים השתנו. למה? למשל, ככה מעדיף, אם הענן נעלם, הוא לא יחזור להיות פתאום הענן. מעדיף למשל, מדברים על מים על מעדיף. אין היום. לא, בסדר, על פני השטח. מדברים למשל אטמוספירה. היה, אין. אז זה לא אחידות. למה זה לא אחידות? להפך, מה גרם לזה שיהיה או לא יהיה? אותם חוקי טבע שפועלים, בתנאים מסוימים פעלו שיהיה, בתנאים מסוימים גרמו שלא יהיה. אבל זה אותם חוקי טבע בדיוק. זה לא שכוח המשיכה, מחר בבוקר תקומי, כוח המשיכה יהיה חלש בחצי. זה לא יקרה. ברור לך שזה לא יקרה. למה ברור לך? איך את יודעת? אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אבל אנחנו מניחים, ועד היום ההנחה הזאת עבדה לנו די טוב, שזה יעבוד. זה נקרא הנחת אחידות הטבע, והיא נכונה על כל חוק. אם אני אגלה חוק טבע ואני אגיד, החוק הזה חל
בימים א', ג' וה', ולא חל בבית ד' ו', יגידו לי, חבר, זה לא חוק טבע, זה קשקוש. חוק טבע הוא משהו שאמור לפעול בכל מקום, בכל זמן, לכל אחד. עקרונית. מה זה? זה חלק... התיאוריה הזאת שהעולם יכול להשתנות, שהחוקים האלה יכולים להשתנות פתאום. זה קרה. אז זו שאלה טובה. מי שמאמין במקרא, מאמין בניסים, מאמין במבול, מאמין בקריאת ים סוף, מאמין בקריאת הירדן. אף אחד לא יודע אם היה או לא היה, אבל באופן בפועל יש הוכחה שפתאום יכול להשתנות חוק טבע. אז אני אומר, זו שאלה טובה, וזה לוקח אותנו לשאלה אחרת, האם אני מאמין באפשרות קיומם של ניסים. אדם מאמין באפשרות קיומם של ניסים, גם אם הוא לא ראה אותם. מי שלא מאמין אומר, מה פתאום? בדיוק בגלל זה, הוא אומר, מה פתאום? חוקי הטבע תקפים תמיד, אף אחד לא יכול להחריג את עצמו מחוקי הטבע, ולכן הם תמיד קיימים. אבל, שוב, זה ויכוח שאני לא יודע אם אפשר להכריע אותו, הוא חריגה מחוקי הטבע. יספרו לך אנשים מאמינים שהם ראו ניסים בעיניים. את תגידי, מה פתאום? זה לא היה, אתם לא הבנתם, אתם לא ראיתם. זה נשמע... הרבה ניסים כאלה פעם שעכשיו את המדע יודע להסביר. יש, ויגידו לך שיש גם שלא. זה באמת יהיה ויכוח שאני לא יודע אם אפשר להכריע אותו. מה זה? מה זה? לא, יכול להיות שהיום, כמו שהיא אומרת, גם היום, יכול להיות שיש דברים שהיום עדיין לא ניתן להסביר. יהיה אפשר להסביר אותם, בעוד 10 שנים, 20 שנה, 30, 100, לא יודע. נכון, אני מסכים. לכן אני אומר שהוויכוח הזה מאוד מאוד קשה להכריע אותו, אבל הוא... יכול להיות שאי אפשר כרגע להכריע, זה גם בסדר. כן. זה מאפשר לי, מה זה נתן לרבי מלובביץ'? הוא אמר, מצד אחד, אני הולך עם המדע. הוא בעצמו למד מדע והבין במדע, והתעניין במדע, וקיבל את המדע, ומצד שני הוא אמר, כשהמדע מתחיל לדבר איתי על מה היה לפני כך וכך אלפי שנים, בטח כשהמדע מדבר על לפני מיליארד שנה ויותר ממיליארד, אז אני לא חייב לקבל, כי הוא מסתמך על עיקרון האחידות, שהוא לא מוכח. ואני יכול לקבל את המדע, כי את עיקרון האחידות ביחס להווה ולעתיד אני מקבל, ואני לא חייב לקבל אותו כשהוא סותר לי את האמונה, ולא הררתי את המדע. כן, כן, בדיוק. אז שוב, אלה שתי הגישות הקיימות. אני כבר אגיד שאני מסכים עם הטענה שיריב אמר בהתחלה, שסעיף ג' פה הוא, גם לי הוא לא עובר חלק בגרון. אני אומר, אני לא מבין, אם הבורא ברא את העולם ב6 ימים, למה הוא שם לי סימנים שיבלבלו אותי? למה הוא ברא אותו כל כך מבוגר, עם כל כך הרבה סימנים, שאני אחשוב שהוא לא נברא לפני 6 ימים? זה מה שאני אומר, לי אישית קשה לי עם זה, וחלק... המקרא מספר על בריאת האדם. בן כמה היה האדם הראשון כשהוא נברא? הוא לא נברא תינוק. נכון? אז המדרש אומר שהאדם וחווה נבראו בני 20. אוקיי. אם אדם וחווה נבראו בני 20, אולי גם העולם נברא מבוגר. מה זה אומר מבוגר? כמו שבן אדם מבוגר יש לו זיכרונות מההיסטוריה שלו, ואולי גם לאדם וחווה הם לא חיו עם הרגשה של ילדות השוקה, אלא היה להם סוג של ילדות מבחינתם. הם היו בני אדם כאילו בסדר, אותו דבר, העולם נברא מבוגר. עכשיו שוב, זה בסדר? זה מסביר לך את הטענה? לקבל ילדים. מה זה? אם חוזרים לשקופית הקודמת, על זה שכאילו יום יכול לקחת כמה תקופה, וזה לא בהכרח מההתחלה. בראשית העולם היה טוב בו, כלומר העולם כבר היה קיים, שבראשית קרתה. וכל מה יש פה, כל הבריאה, זה לא משהו שזה בהכרח נוצר יש מאין, אלא משהו
קיים ולאט לאט חושפים אותו לעולם שלנו. אז שוב, את מתחברת לשקופית הקודמת, ואת מסבירה אותה בדרך מסוימת, ויש עוד הרבה דרכים. כאילו, זה בהחלט לגיטימי מה שאת אומרת. יש מי שאומר את זה בדרכים כאלה, בדרכים אחרות, בפרשנות כזאת, להסביר מה זה תוהו ובוהו ככה, או להסביר את זה אחרת. בהחלט יש לזה מקום. זה בהחלט מקובל וקיים, ומגוון אפילו. יש כמה גישות בתוך הזרם הזה. הרבי מאוד מאוד אמר, אני לא רוצה כאילו להקם את התורה אל המדע, אני מעדיף לקבל את התורה כמו שהיא ולהגביל את המדע ולא להגביל את התורה. שוב, זה שתי גישות, שתיהן קיימות ואפשריות. מה שאנחנו רוצים, כמו שאמרתי, אנחנו רוצים לשלב. אנחנו רוצים לקחת גם את התורה וגם את המדע, ולהצליח להחזיק את שניהם ולהחזיק אותם טוב, כי אני יכול להחזיק ולהגיד, כשאני הולך לבית כנסת, אני חושב שהעולם נברא לפני 2,000 שנה, וכשאני נכנס למדעטק, אני חושב שהוא נברא לפני מיליארדי שנים. בעיניי אנחנו לא רוצים גישה מפוצלת, אנחנו רוצים לשלב אותם, להסביר מה כל אחד נותן לי כאדם מאמין. איך אני כאדם מאמין יכול להחזיק את שניהם, וממילא אני מרוויח משניהם. בשביל זה אנחנו צריכים ללכת הצידה, או להניח את זה בצד, ולהסביר פה מבנה קבלי. אז קודם כל, אנשים לא יודעים, אבל יש הרבה דמיון בין המדע לבין הקבלה בזה ששניהם חוקרים את העולם. רק שהם עושים את זה באופן אחר. המדע חוקר את המציאות הפיזית, הקבלה חוקרת את המציאות המופשטת, הרוחנית, שהמדע אולי כופר בקיומה, אבל מבחינת הקבלה היא בהחלט קיימת. ואולי השאלה העיקרית, השאלה היסודית שהקבלה מתעסקת איתה, זה איך אנחנו כאנשים שמאמינים בבורא אינסופי, איך מתוך הבורא האינסופי יש עולם מוגבל וגשמי ומרובה פרטים, וכמו שאנחנו רואים אותו, איך זה קרה. והתשובה העיקרית של הקבלה זה סדר ההשתלשלות. כלומר, בין האינסוף לבין המציאות שאנחנו מכירים, שהיא מאוד מאוד מוגבלת, היא מאוד סופית, והיא מאוד מפורטת, בין זה לזה יש הרבה מאוד מדרגות, וכל מדרגה היא כמו שנאי של חברת חשמל, שהולך ומצמצם את העוצמה. יש עוצמה אינסופית, ואנחנו הולכים לא אנחנו, אלא הבורא הולך ומצמצם את עצמו שלב אחרי שלב, עד שיכול להיווצר משהו מוגבל ומצומצם וגשמי. ובתוך זה, 4 העולמות הם 4 תחנות עיקריות, 4 שנאים מרכזיים בתהליך הזה, בתהליך ההשתלשלות. והמיוחד בעולמות האלה, בשלבים האלה, זה שהם כאילו, 4 קיימים. זה לא רק שלבים שעברו אותם, המשיכו הלאה, אלא יש את העולם הזה, ומתחתיו יש עוד עולם ועוד עולם, עד העולם שלנו, וכל אחד יש לו את האופי שלו, ואת המקום שלו, כאילו את החיים שלו. טוב, זה אמרנו הרגע. אז הנה הם לפניכם, 4 העולמות בשמותם, הטבלה מראה אותם מלמעלה למטה. אנחנו, רציתי להוסיף פה והסתבכתי, אנחנו נמצאים בעולם העשייה, ככה הוא נקרא בשפה הקבלית. מעליו יש את עולם היצירה, מעליו עולם הבריאה, ומעליו את עולם האצילות. וכמו שאפשר להבין, בעצם העולמות הנבראים בעצם, הבריאה מתחילה בעולם הבריאה. אחר כך יש יצירה, אחר כך יש עשייה, ומעליהם יש אצילות. עולם האצילות זה בעצם העולם שבו הבורא מצמצם את עצמו מאינסוף, כאילו הוא מכין את עצמו לברוא את העולם, להתייחס לעולם. שוב, מכין את עצמו וכבר כאילו מוצא בתוכו את מה שהוא הולך לברוא. זה עולם האצילות, והוא מבחינתנו עדיין אלוקי לגמרי. אין שם נבראים, אין שם מציאות נפרדת מהבורא.
המציאות הנפרדת מתחילה בעולם הבריאה. בריאה בעברית, בריאה זה מילה מיוחדת. היא משמשת במיוחד להיווצרות של יש מאין. מי שמאמין היום בבריאה יש מאין, קוראים לו מדענים בריאתנים. בריאה זה מילה מיוחדת לזה. בשונה מיצירה למשל, שיצירה זו מילה שאנחנו משתמשים בה הרבה יותר. מה זה אומר שבן אדם יוצר משהו? הדימוי הפשוט, הכי קרוב אלינו, זה שיש קדר שלוקח גוש חמר ויוצר ממנו כלי. אז בעצם מה הוא עשה? הוא לקח גוש חסר צורה והוא נתן לו צורה. לכן יצירה עם לשון צורה. נתתי צורה למשהו חסר צורה. בעולם הבריאה נוצר יש מאין, אבל זה עדיין יש מופשט, בלי צורה. הצורה מתחילה בעולם היצירה, ושם יש צורות. מי שמכיר, המקבילה לזה, זה עולם האידאות האפלטוני. אפלטון דיבר על זה אנחנו רואים לצורך העניין הרבה צפרדעים, אז יש צורה, יש את הכלל המופשט של מה זה צפרדע, וזה משהו מופשט. אז כמו שיש צפרדע, יש בן אדם, יש גמל, יש אריה, יש כל דבר שאנחנו מכירים, ואנחנו מכירים את המין הזה, כל מין יש לו צורה מופשטת. הצורות המופשטות שאפלטון דיבר עליהן הם עולם היצירה. שוב, שיש כלל גדול של דומם צומח חי מדבר, בתוך הדומם יש כללים, יש תת כללים ותת כללים, וגם בצומח וגם בחי וגם המדבר. אז כל הכללים האלה נמצאים בעולם היצירה. בעולם העשייה זה כבר מה שאנחנו רואים, זה שכבר כל כלל כזה מתפרט והופך לריבוי פרטים. והפרטים, כל הפרטים מבטאים את הצורה המופשטת, אבל כל פרט עומד בפני עצמו, הוא לא הצורה, הוא פרט קטן. ואנחנו שוב, כמו שאמרנו, אנחנו בעולם העשייה, אנחנו למטה. יפה, יש גם מי שאומר את מה שאת אומרת, שזה אפשר ללכת להסביר את המפץ הגדול לפי מושגים קבליים, בהחלט קיים. עוד שלב שנלך זה להסביר שכל עולם, כמו שאמרנו, יש לו רמת קיום אחרת, יש לו רמת תודעה אחרת, יש לו חוויה אחרת. עולם האצילות, אז מצד אחד זה עולם במובן זה שהבורא כבר עומד לברוא עולם, אז כבר יש כאילו עולם, אבל זה עולם אלוקי לגמרי. וכל מה שיש זה הכל הבורא בעצמו, הכל שקוף לבורא. עולם הבריאה אמרנו שזה תחילת הבריאה, אז זה עוד מופשט לגמרי, וזה מתואר כאילו חוויית הקיום שלנו, חוויה של שכל. כאילו הברואים מבינים שיש בורא ומתבוננים בבורא, אבל הם כבר קיימים. מה שכבר יש כבר שכל. אין עדיין רגש, אין עדיין גוף ומעשה, אבל כבר יש שכל. יש כבר את המציאות הגבוהה ביותר שאנחנו יכולים לדבר עליה, שוב כמציאות. עולם היצירה הזה יורד עוד שלב וכבר יש רגש, יש התפעלות רגשית, ובעולם העשייה כבר יש מעשים פשוטים ומציאות פשוטה, קיימת, זה קיים. המציאות כבר קיימת כקיימת, לא כחוויה ולא כשכל. זה מודל ארבעת העולמות. עכשיו אני... זה מוזר? כי בעינייך הרגש אמור להיות יותר גבוה? אוקיי, אז זה... כאילו זה גם יותר מתאים בסדר של הגשמיות. זה בסופו של דבר. אז זו שאלה מעניינת. מי שלומד פנימיות התורה ורגיל בזה, אז ברור לו שהשכל הוא מעל הרגש. אולי זו שאלה על איזה שכל אני מדבר. אם אני מדבר על שכל של מדע, אז באמת הגיוני למקם אותו יותר למטה. ואם אני מדבר על שכל של, כמו שהקבלה מדברת, על שכל של להתבונן בבורא, אז זה באמת יותר מופשט ויותר... אבל זה באמת נושא שאפשר לדבר עליו באריכות. אמרנו מבנה של 4 עולמות, עכשיו אנחנו עושים את זה עוד יותר מורכב,
אנחנו אומרים שבכל, יש עיקרון ההתקללות וההשתקפות. כלומר, בכל חלק מהמבנה, אם אני אעשה זום אין, אני אראה בתוכו עוד פעם את ארבעת העולמות. ואם אני אעשה עוד פעם זום אין, אני אראה עוד פעם בכל חלק. הדבר הזה נקרא, במדע של היום קוראים לזה פרקטל, שכמו בפתית שלג, שיש לו תבנית, ואם אני אסתכל עוד יותר קטן, אני אראה שהתבנית הזאת חוזרת על עצמה. זה דבר שקיים בטבע בהרבה מאוד תופעות, שמבנה כללי חוזר ומשתקף בכל אחד מהפרטים שלו. אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד רווח בקבלה, וזה מאפשר לחפש את המבנה הזה בהרבה מערכות. יש לי מערכת מסוימת, אני יכול להבחין בתוכה. נגיד, הזכרתי קודם, דומם צומח חי מדבר. מי שמכיר פנימיות התורה, כשהוא חושב על דומם צומח חי מדבר, הוא מיד אומר, זה מקביל לעשייה, יצירה, בריאה, אצילות. יסבירו לכם בדיוק למה זה מתאים. וכן הלאה, כל מיני מערכות יקבילו אותם, יראו איך אני יכול למצוא בתוכם את המבנה הזה של ארבעת העולמות. ואם אני מסתכל איך זה בעולם שלנו, אז אני עושה כאן הפשטה, ואני אומר, ארבעת העולמות זה, כמו שאנחנו אומרים בעברית של היום, בשפה שלנו, אני אומר, כשאני אומר עולם, אני לא בהכרח מתכוון לגיל העולם. אני מתכוון לעולם האקדמי, לעולם התרבות, לעולם הדתי. אני יכול לדבר על עולם במובן של סביבה, במובן של תודעה. ואז יש תודעה של עולם העשייה, זה תודעה, שוב, זה עולם, זה תפיסה, זה סביבה שחושבת בצורה מאוד מאוד מציאותית ומוחשית. מה שאני רואה בעיניים, קיים. מה שאני לא רואה בעיניים, לא יודע. מה שאני יכול למדוד, משהו אמפירי, אז הוא מדעי, אני מתעסק איתו, אני עובד איתו. משהו לא יודע. זה תפיסה של עולם העשייה, זה ראש של מציאות, תכלס. מעליו יש יצירה, ולא בכדי אנחנו משתמשים במילה יצירה, אצלנו זה יצירת אומנות, יצירה מוזיקלית, זה כבר משהו נפשי ורגשי, זה בכלל לא אמפירי ובכלל לא מציאותי, וגם שם יש עולם שלם, ויש תודעה כזאת, יש תפיסה כזאת, זה עולם אחר מבחינת התודעה והתפיסה. יש מעל זה תודעה שכלית, יש אנשים שחושבים שכל טהור, ששוב, שאלה חווה יפה, למה זה יותר גבוה? זו שאלה איזה שכל, אבל שכל שהוא יותר גבוה מהרגש, והוא ממש שכל מופשט, ושוב, זה רמת תודעה אחרת, זה תפיסה אחרת, ועוד יותר גבוה יש תודעה אלוקית, שזה, שוב, מודעות לבורא, וזה, למאמינים זה ודאי קיים, אבל עוד יותר, בוודאי, לפי הקבלה זה ודאי יותר גבוה. אז עשינו היכרות ככה בקצרה עם מבנה ארבעת העולמות, ועכשיו, כדי להשתמש בו, אנחנו צריכים להגיד, רק שנייה, אולי אני רץ. מישהו רוצה לשאול משהו? אוקיי. כדי להשתמש בזה בגיל העולם, אז אנחנו צריכים להעיר כאן שתי הקדמות חשובות. קודם כל, כמו שאמרתי בהתחלה, הסיפור הזה של גיל העולם, שזה סוגיה כל כך נפיצה, ויש עליה הרבה דיונים משני עברי המתרס, מצד האמת, זה לא כל כך נורא. גם לפי התורה, אם אדם אומר שהעולם נברא לפני מיליארדי שנים, הוא לא כופר. אין בזה בעיה. כל עוד, כן, זה כבר אמר הכוזרי, רבי יהודה הלוי, לפני 1000 שנה, אמר, כל עוד אתה מאמין שהעולם נברא על ידי בורא יש מאין, ואתה מאמין שתחילת האנושות היא אדם הראשון וצאצאיו עד נוח, כמו שמסופר בתורה, אז אתה בסדר גמור. אתה לא כופר בשום עיקר מעיקרי האמונה, אין בזה בעיה. מצד שני, גם מבחינה מדעית, העובדה שאדם כמו הרבי מלובביץ' שהאמין שהעולם נברא לפני 6,000 שנה, לא מנעה ממנו להשתמש במדע, לחקור מדע, לפתח את המדע.
אולי הרב מלובביץ' לא פיתח את המדע, אבל לא היה לו שום בעיה, והוא היה בעד לפתח את המדע. אין עם זה שום בעיה. כי בסוף השאלה, האם העולם נברא אז או אז, ככה או ככה, זה לא משנה לי כאן ועכשיו. אין לזה שום משמעות קונקרטית, שאם ככה אז ככה, ואם ככה אז ככה. אין. זה, בעיקר, זה שאלה של תפיסה, שאלה של מה אתה רוצה לחשוב. אתה יכול לחשוב ככה? אתה יכול לחשוב ככה? האם זה ישנה לך מחר בבוקר? לא. מישהו חושב אחרת? אני לא מכיר משמעות מעשית. מה זה? כאילו, להאמין באבולוציה זה לא בסדר. רגע, אבולוציה זה סיפור אחר. כאילו אתה אומר, תודה. זה בסדר להאמין שהעולם נברא אז או אז, לא משנה, כאילו אנחנו מדברים על כן. כאילו שתי נקודות זמן, נניח, אבל זה לא כפירה אם אתה מאמין כאילו שזה קרה ברגע אחד כמו שמסופר. זה מה שאתה אומר, אבל אמרת לפני זה כשדיברת על כן על תפיסות כאילו יותר מודרניות. נגיד, שכן מקובל גם לחשוב שלא מסופר פשוט את הכל, אז כן הייתה אבולוציה בזה. שוב, לא נכנסנו פה לשאלת האבולוציה, שהיא שאלה יותר מורכבת. היא בתוך שאלת גיל העולם, שאלת האבולוציה זה לא אותו דבר. כמו שדיברתי על גיל העולם בהתחלה. מה זה? מי זה הם? מי שדיברת עליהם, כן, כן. זה אז, כן ספירה? לא. לא. למה? כי לפרש את סיפור בראשית ככה או ככה או ככה או ככה זה בסדר. יש הרבה פירושים. 70 פנים לתורה. יש הרבה מקום לפירושים. כל ההוגים שהבאתי, אני חושב שכולם, אולי שהיה אולי בויץ' חריג בהם, אבל אני לא יודע מה להגיד עליו. אבל ודאי הרבנים שהזכרתי, הרב קוק והרב סולובייצ'יק והרב זקס, כולם האמינו בעולם נברא יש מאין. איך בדיוק נברא יש מאין? אני לא יודע אם להם הייתה תשובה ברורה, וזה גם לא כפירה. להגיד, הבורא ברא את העולם יש מאין. איך הוא ברא? לא יודע בדיוק. אולי המדע צודק, אולי בדרך שעוד תתגלה, לא יודע. אבל העולם נברא יש מאין? כן. מתי? לא יודע. איך? לא יודע. זה בסדר. גם הרבי מלובביץ' לא חושב שזה כפירה. אולי הוא חושב שזה לא נכון להגיד לך ולא כדאי ולא... בסדר. אבל כפירה, כל עוד אני אקרא לכם את לשון לא, זה לשון... זה דבר מוסכם, כולם יודו בזה. אף אחד לא אומר... אני אתן לכם דוגמה, כאילו להמחיש את זה. עד לפני 500 שנה, עד קופרניקוס, כל העולם המערבי היה בטוח גיאוצנטרי. השמש מסתובבת סביבנו. בא קופרניקוס ואמר, הפוך. כולם ודאי יודעים שגלילאו שחשב כמו קופרניקוס, היה לו מאבקים דתיים עם הכנסייה על הדבר הזה. תשאלו היום אנשים דתיים, האם חייבים לפי האמונה להאמין שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ? אני לא חושב. למרות ששוב, מבחינת הכנסייה, להבדיל, זה היה מאוד נורא והיום. היום זה בסדר. תחשוב ככה, תחשוב ככה. זה לא אחד מקראי אמונה. זה לא שאתה חייב להאמין גיאוצנטרי או הליוצנטרי. זה פתוח. אותו דבר ביחס לבריאת העולם. אתה יכול להאמין בסיפור הבריאה כפשוטו, אתה יכול להאמין בו בצורה יותר מסובכת, יותר מורכבת, יותר ארוכה. זה בסדר. כל עוד אתה מאמין שהייתה בריאה, אז זה בסדר. אבל עובדות זה לא... מה זה? כשמשהו הוכח, אז זה כבר לא להאמין או לא להאמין. שוב, יגיד לך הרבי מלובביץ', אני לא חושב שזה הוכח, זה יוכח בהתבסס על עיקרון האחידות. עיקרון האחידות לא פעל. עוד רגע, זה יהיה המשפט הבא, הפסקה הבאה, אולי תנ"ך. זה הרבי מנסה לומר, זה כל עוד אתה מאמין שהעולם הוא מתנת האל, אז אתה לא כופר. כן? כל עוד יש איזושהי אמונה שזה ניתן לנו על ידי בורא,
שאנחנו ניתנו, כן? אנחנו ניתנו. כן. שהעולם כפי שאנחנו מכירים אותו, הוא נוצר על ידי הבורא, אז כן. שמה הכוונה קדמון ולא קדמון? קדמון הכוונה תמיד היה. סליחה. יש... מה זה? זה מה שאמרנו בהתחלה, שהיום, ב-70 שנה האחרונות, המדע כבר לא אומר. אבל עד לפני... מה זה? כן? כן? תתפלאי לשמוע. עד לפני כמה עשרות שנים, ככה חשוב. דבר שני, יש נקודה מוסכמת בין המדע לבין התורה, וזה שאף אדם לא היה בבריאת העולם. לא יכול היה להיות. ממילא, אין לנו עדות ברורה וחד משמעית מה בדיוק קרה, מתי קרה ואיך קרה. אין לנו. המדע יש לו את הדרכים שלו לחקור, והוא חוקר. התורה יש לה את אנשי האמונה, יש להם את מקורות המידע שלהם, אבל אף אחד לא היה שם לראות. אנחנו הגענו אחרי, ואנחנו מנסים לחשוב מה היה. לכן זה לא בדיוק שזה הוכח במובן של הוכח חד משמעית. אנחנו יודעים שהמדע משתנה מזמן לזמן, ויכול להיות שמה שהיום אומרים, עוד 100 שנה יגידו אחרת. זה בסדר. כל עוד אין לנו הוכחה, שוב, ברורה וחד משמעית, אז אין כאן הוכחה. וגם מבחינה תורנית, גם אנשי התורה יודעים שלפי המקרא, האדם נברא ביום השישי. מה היה קודם? התורה מספרת לנו, אבל אנחנו יכולים לפרש את זה בכל מיני דרכים, ויש שם כל מיני שאלות שלא כל כך ברור איך עונים עליהן. זה לא כל כך חד משמעי ולא כל כך ברור, לא לאנשי האמונה ולא לאנשי המדע. וממילא, אני לוקח את שני כן, ציטטתי פה את מי שמכיר בסוף ספר איוב, הבורא מתגלה לאיוב ואומר לו, ככה שואל אותו שאלות מהטבע, ותחילת השאלות הוא אומר לו, איפה היית ביוסדי ארץ? הגד אם ידעת בינה. אתה היית? איפה היית? מה אתה בכלל יודע? ואז הוא שואל אותו הרבה שאלות של להראות לו, אתה בן אדם, אתה לא יודע. אתה ממש לא יודע הרבה דברים. והדבר העיקרי שאתה לא יודע זה איך העולם נברא. למה? כי לא היית. שני הדברים האלה מאוד מאוד מרככים ומאפשרים. כי ברגע שאני אומר, זה שאלה של תפיסה ולא שאלה של... אין לזה משמעות מעשית מחר בבוקר. א', וב', באמת אף אחד לא יודע. וכולם מודים בזה, שאף אחד לא ממש יודע. אלא כל אחד חוקר לפי הכלים הנתונים בידיו, אז ממילא אני יכול להסתכל על זה, כמו שנראה, אני יכול להסתכל על זה ביותר מצורה אחת. אני יכול לחשוב ככה, אני יכול לחשוב ככה, וזה בסדר, כי שום דבר לא חייב להיות מוכרע וחד משמעי. אז אם אני חוזר רגע למודל ארבעת העולמות, אחד מהדברים שיש המון מה להגיד על ארבעת העולמות, שאנחנו רק טעמנו מזה קצת, אז אחד מהדברים שכתובים זה שבין עולם לעולם יש פער גדול בזמן. יכול להיות שלפני, אם היינו חיים לפני 150 שנה, זה היה נשמע לנו מוזר, אבל מאז הגיע יהודי בשם אלברט איינשטיין שהיה כאן, והוא טבע, כן, ניסח את תורת היחסות הפרטית. מי שמכיר יחסות פרטית יודע שהזמן בעצמו הוא יחסי. לבן אדם אחד, הזמן עובר בצורה מסוימת, לבן אדם אחר, בגלל שהוא נוסע מאוד מאוד מהר, הזמן עובר אחרת. הזמן הוא לא אחיד. עדיין יש עיקרון אחידות הטבע, כי יש את תורת היחסות שמחזיקה את זה ואת מהירות האור, אבל הזמן בעצמו הוא גמיש. והקבלה אמרה את זה קודם, והיא לא דיברה על מהירויות נסיעה, היא דיברה על עולמות. מה שבעולם העשייה לוקח 10 או 15 שנה, בעולם היצירה יכול לקחת כמה שניות. שוב, אם מי שמכיר את תורת היחסות, תורת היחסות זה דבר שקשה מאוד לתפוס אותו, אבל בתורת היחסות ממש מדברים על דברים מהסוג הזה. לפי זה, אם אני אומר שיש פער זמנים, אז בעצם כבר אמרתי את התשובה. אמרתי שמה שבעיני המדע לוקח 15 מיליארד שנה, או כמה מיליארדים,
יכול לקחת בעולם היצירה כמה אלפים. למה? כי תפיסת הזמן שונה. עכשיו, זה גם הגיוני, כי עולם העשייה זה עולם המדע. וכאן מסתכלים על הנתונים היבשים ועל המציאות כפי שהיא, בלי להתחשב בבני אדם, בלי להתחשב ברוח האנושית. מעניין אותי, הפחמן 14, הוא הדובר. פחמן 14 וקצב הפירוק שלו, הם מה שקובע מבחינתי. ושמה, זה נקרא עשייה. זה המציאות הגשמית, החומרית, כפי שהיא. והיא מספרת את הסיפור שלה, והיא מספרת באמת סיפור מאוד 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 ארוך. אבל כשאני מדבר על הרוח האנושית, על בני האדם, מבחינת בני האדם, באמת, הרבה יותר מתאים לתפוס עולם בין כמה אלפי שנים. זו האנושות שאנחנו מכירים, לכולי עלמא, כולם מסכימים, וזה מבחינתנו, זה מה שקיים כאן, וזה מה שאמור להיות קיים, ומה שהיה קודם, או שהוא היה מאוד מהיר, כמו שהרבי אמר, או שהוא, מבחינתי, אני לא כל כך מתייחס אליו, כמו שההוגים האחרים, כמו שאני יכול להבין את ההוגים האחרים, שהתורה מתחילה איפשהו שם. מבחינתי, כאדם, העולם הוא בין 5,785 שנה. מבחינת העולם כעולם, המציאות הגשמית, מספרים לי סיפור אחר. למה זה חשוב? למה זה משמעותי? מה אני מרוויח? בזה שאני אומר, אני יכול להגיד ככה ואני יכול להגיד ככה, ואני שם אותם, אני אומר שהתפיסה של 15 מיליארד היא בעולם העשייה, והתפיסה של אלפי שנים היא בעולם היצירה. מה זה נותן לי? מחבר בין שתי הגישות. זה מחבר, אז קודם כל זה אומר שיש מקום לשניהם. וכמו שאמרנו, אני לא כופר. אני יכול להיות בעולם העשייה, אני יכול להיות בעולם היצירה, זה בסדר. יש מקום לכולם. זה לא בעיה. זה כבר נותן לנשום להרבה אנשים. דבר שני, זה שכשאני מדבר על ארבעת העולמות, זה לא שאני אומר, טוב, אתה יכול לחשוב ככה ואתה יכול לחשוב ככה, זה אותו דבר. ברגע שאני שם את זה במבנה, אז אני גם אומר מה יותר גבוה ומה יותר נמוך, והנמוך וגבוה, פרמטר הגובה, הוא פרמטר הקרבה לבורא או הריחוק מהבורא. ככל שאני תופס את העולם כזקן יותר, אז בעצם אני אומר, אולי היה כאן בורא שהתערב וברא את העולם, אבל לא היה כאן נורא מזמן. הוא היה שם אי שם לפני כך וכך מיליארדי שנים. הוא היה פה לפני נצח מבחינתי. לעומת זאת, כשאני מדבר על בריאה שלפני אלפי שנים בודדות, ויש לי היסטוריה רציפה מאז ועד אליי, אז הבורא הרבה יותר קרוב אליי. וממילא, אני יכול להבין שהוא מדבר איתי, אני יכול להבין שהוא מתעניין בי, אני יכול הרבה יותר, אני באמת מרגיש אותו יותר וחווה את הנוכחות שלו הרבה הרבה יותר, אם אני אומר תפיסה של ארץ צעירה. לעומת כשאני מדבר על עולם זקן, אולי יש בורא, אולי אין בורא, זה היה כל כך מזמן שגם אם היה כבר שכחתי. זה אי שם. לכן, כשאני שם את זה ככה, אז אני אומר, כן, יש מקום לשתי הגישות, זה נכון, אבל אם אני אדם מאמין, אני אעדיף את הגישה הצעירה, למרות שיש מקום, ועוד מעט נראה מה, לגישה של המיליארדי שנים. הדבר השלישי זה אולי הפאנץ' העיקרי, זה שכאדם מאמין, אם אני חוזר לשאלה ששאלתי קודם, למה הבורא ברא עולם כזה שיגרום למדענים לחשוב שהוא קיים מיליארדי שנים? למה? בשביל מה לבלבל אותי? אם באמת העולם נברא לפני 6,000 שנה, אז תעשה את זה שזה יהיה ברור. למה אתה כאילו שתלת כאן כל מיני נתונים שיגרמו למדען, והמדען באמת ביושר הוא, הנחת עיקרון אחידות הטבע זה דבר ישר ודבר ראוי לכל מדען, ולפי זה הוא חוקר, ולפי זה הוא חוקר אחורה, זה בסדר. אז למה אתה כאילו, אתה הבורא, למה אתה מטעה? למה אתה שם פה כל מיני סימנים מתאים שיגרמו לי לחשוב שהעולם קיים 15 מיליארד שנה? והתשובה היא שהדבר הזה מאוד מאוד גורם לי כאדם, מחזיר אותי לממדים האמיתיים שלי. מחזיר אותי לזה שאני קטן ואפסי. כי אם אני אומר, תחשבו על, תדמיינו רגע עולם של 15 מיליארד שנה, ואנחנו מדברים על ההתפתחות של האנושות והדברים שעשינו,
איפה זה? זה 6,000 שנה בתוך מיליארדים, זה כלום. אנחנו באמת שום דבר כאן. ושוב, אנחנו מאמינים שיש בורא, אנחנו אנשים מאמינים. אומרים, כן, העולם נברא לפני מיליארד השנים, אבל הבורא ברא אותו, אבל הוא ברא אותו ככה שאני ארגיש כל כך קטן לעומתו, וזה טוב, יש בזה מעלה. זה, כמו שאמרנו, זה מחזיר אותנו לממדים האמיתיים שלנו, כלשון דוד המלך בספר תהילים, כי ירא שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וחכמך רקוננת, מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו. אני כל כך קטן לעומת הטבע. אז אם אני מדבר על 6,000 שנה, אני עדיין קטן לעומת הטבע. אבל בסדר, אני הייתי פה כל הזמן, ואני מכיר ואני יודע, אבל כשמדברים איתי על 15 מיליארד שנה, אז אני כבן אדם כל כך קטן לעומת הבריאה, כל שכן לעומת הבורא שברא אותה. אז יש לי רווח כאדם מאמין, התפיסה של מיליארדי שנים מועילה לי, עוזרת לי בקשר שלי עם הבורא. שאלות? כן. לציוויליזציות? שאלה טובה. אז אני לא מכיר התייחסות בתורה. אני לא מכיר התייחסות. אולי יהיה שיגיד שיש. אני לא מכיר. אם אין שאלות, אני... מהאוכלוסייה החרדית, כן. מה האחוז שבאמת מאמין בראשית א' כפשוטו? 99? בטח. כל זה, אתה אומר, לא תקף לי. נכון. רוב האוכלוסייה החרדית שתפגשו, אני מגזים, לא 99, 95, 90, איפשהו שם, 90 ומעלה. מאמינים בסיפור הבריאה כפשוטו. חד משמעית. כל זה מתייחס לכמה אנשים, בערך 4 אנשים, מתוכם אחד עומד פה. לא 4, יותר. שוב, יש הרבה הוגים דתיים, לא חרדים, וממילא גם ציבור דתי, לא חרדי, שבאמת הולך, באמת יגיד לך, לא, אני מקבל את התיארוך המדעי, אני זורם איתו, הכל בסדר, אין לי בעיה איתו. יש הרבה שיגידו את זה, לא אחד ולא שניים. כמה חושבים בגישה המאחדת? נראה לי יותר מ4, אבל אני לא יודע כמה. כן. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת שכמובן התייחסו אליה לאורך הדורות לא פעם ולא פעמיים. אני רק אגיד בהקשר שלנו, שסיפור הבריאה השני, הוא לא מספר את בריאת העולם. הוא מספר את יצירת האדם. הוא מתחיל מזה שיש אפר. הוא לא מתאר איך האפר הזה נוצר, ולא איך השמיים נוצרו. יש שמיים וארץ, ואז נוצר האדם והצומח והחי, אבל אין תיאור של בריאה יש מאין בכלל בסיפור השני. גם המילה בריאה, שאמרנו שהיא מתארת יש מאין, היא מופיעה 5 פעמים בפרק א', בסיפור הבריאה הראשון, ולא מופיעה בכלל בסיפור הבריאה השני. זה ביחס לשאלה שלך. אני רק אדגיש בעקבות השאלה של יריב. כמו שיריב העיר, וכמו שעניתי, מי שתראו את חברה החרדית שתגיע כאן למדעטק, זה נושא רגיש מבחינתם. יכול להיות שאם אפשר לדבר איתם על זה שזה לא צריך להיות כל כך רגיש, שזה לא אחד מעיקרי האמונה, אבל אתם כחיצוניים לחברה החרדית זה יהיה מאוד מאוד בעייתי אם תפתחו את הנושא. זה באמת היה הרצאת ההשערה של להבין את הרקע, לשמוע את הגישות השונות, לפתוח את הראש איך אפשר לחשוב על זה בכמה צורות, אבל בסוף שפוגשים אוכלוסייה חרדית, צריך להיות מאוד מאוד רגישים איתם בסוגיה הזאת, כי הסוגיה הזאת היא באמת נפיצה מבחינתם. בסוף אסור לטעון שאין בורא.
זה מאוד נוח להחזיק בתחושה שיש בורא. רגשית מאוד נוח, יש תשובות להכל אצל מישהו. זה אני... יש משהו מאוד שלב בלהאמין שיש בורא. זאת אומרת, אני יכולה להבין שיש משהו מעבר. גם חילונים מרגישים שיש משהו כזה נוסף שלא גשמי, רוחני. זה מאוד מאוד. אבל זה לא צריך להתמודד עם מציאות גם. אוקיי, אז הנה, הראינו פה איך אפשר להתמודד עם המציאות, כן. אני חושב שאלה פרקטית, אמרת שזה קצת בעייתי, אם אנחנו נפתח את זה, מה קורה אם פותחים את זה מולנו, ואני אעשה איזה חידוד, נגיד, שואלים אותי שאלות מעשיות, גדולות, קשות, כמו האם אני מאמין באלוהים. מה אתה ממליץ לענות לילד שצריך לשאול דבר כזה? זה שאלה של, כאילו, קשה לתת בזה כלל. זה גיל הילד. זה איך אתה, כאילו, למה פתאום הוא שאל אותך? למה שילד ישאל אותך אם אתה מאמין? ובאופן בסיסי הייתי מציע להתחמק. שוב, כדי לא לפתוח את זה, כי יתפתח פה דיון, הסיכוי שהדיון הזה יוביל לפיצוץ ברמה כזו או ברמה אחרת, הוא סיכון גבוה מדי. לכן, אתה שואל אותי, אפשר לשאול את חני או את הבוסים שלכם, אבל בעיניי, כאילו, אני לא הדיון מה אני חושב ברמה האישית. זה, אתה, שאלה שלך. שוב, ברמה הפרקטית זה הנטייה שלי. כן. טוב. תודה רבה. בשמחה. תהיה שנה טובה מתוקה. בכל גיל שהוא, במיוחד ליריב.